הכל התחיל בדבר שאנשים קוראים לו נימוס, אבל מזרחית לירושלים, נימוס הוא לפעמים נשק. הבשורה הגיעה לירושלים. נחש מלך עמון נפטר. נחש היה אויב בתקופות אחרות, אבל היו ימים בהם נשמר ביניהם חוט דק של כבוד. כזה שלא כתוב על אבן, אבל מלכים זוכרים. דוד הביט באנשיו ואמר, אשלח שליחים עם מילות ניחומים לבנו, שידע שאני לא שמח בפטירת אביו. דוד בחר אותם בזהירות, דווקא אנשים עם פנים טובות, כאלה שרבת עמון תסתכל עליהם ותבין, הם באו לברך. והשליחים יצאו לדרך, פניהם מופנות אל רבת עמון העוינת. כשהם הגיעו, העיר נראתה מרחוק כמו שן של אבן שתקועה באדמה. חומות, מגדלים ושער מבוצר שמסתכל בעיניים חשדניות. השומרים עצרו אותם, הסתכלו על בגדיהם, על זיו פניהם, הבינו שאינם מהווים איום, ואז פתחו את השער. השליחים נכנסו לעיר בגאווה, והרחובות היו מלאים אנשים, מבטם בוחן את השליחים היטב. אלה השליחים של דוד? אמר אחד. מה הם עושים כאן? מי שלח אותם באמת? שאל אחר. אבל השליחים שמרו את ראשם מורם גבוה, כי נשאו את הכבוד של דוד המלך על כתפיהם. הם הובלו אל ארמון האבן, שם ישב חנון על כיסא גבוה ומפואר. השליחים השתחוו לפניו בכבוד ואמרו, מלכנו דוד שולח את תנחומיו על מות אביך. הוא כמעט ענה, אבל לפני שהספיק לומר מילה, היועצים שלו התכנסו סביב. אחד מהם התקרב ואמר בשקט, אתה באמת חושב שהוא בא לנחם אותך? דוד לא שולח אנשים בשביל תנחומים, הוא שולח אנשים בשביל סיבה מסוימת. אלה לא שליחים, אלה עיניים. חנון שתק, ומבט חשדני עלה על פניו. הוא הטה את הראש מעט, ואז הוא אמר בקול שקט, תקרבו אותם, בזמן שסימן את ידו לחייליו. השליחים התקרבו עוד צעד, עדיין חושבים שהם עומדים מול כאב של בן שאיבד את אביו. ואז זה קרה. החיילים מחזו בכתפיהם. אחד השליחים פתח את הפה ושאל בקול מבולבל, אבל למה? השאלה שלו נבלעה כשברזל הסכין נצץ. תנועה קצרה של החייל, והזקן הארוך של השליחים, סמל הכבוד של הגבר, נחתך בהשפלה. את בגדי השליחים, החיילים קראו בפראות, וככה סימנו לכל עובר אורח. השליחים האלה יחזרו לא כאנשים, אלא כהזהרה לדוד. חנון נשען קדימה בכיסאו ואמר משפט אחד, בקול שכולו שנאה. עכשיו תחזירו אותם לדוד. הדרך חזרה הייתה קצרה יותר, כי אף אחד מהם לא העז לדבר. כשהם התקרבו לגבול ישראל, הם לא נכנסו ישר. ובדיוק שם, לפני שיריחו אפילו נראתה באופק, דוד כבר ידע. החדשות הגיעו אליו מהר יותר מהשליחים, ולאחר ששמע, הביט אל האופק מזרחה, ונראה כמו אדם שמודד משהו בעיניים. יואב הסתכל על פניו של דוד ושאל שאלה אחת בלבד. הם שלחו אותם חזרה, ככה? דוד הנהן. יואב התקרב, הסתכל על השולחן, על המפות שמתחילות להיפתח על ידי שרי המלחמה. ואז דוד הסתובב ואמר, הם רצו להשפיל אותנו כדי שלא נעז להגיב. אז נגיב בחומרה, יואב השיב. דוד הרים אליו מבט ואמר, כן, אבל לא בדרך שהם מצפים. יואב הנהן כאילו הבין, למרות שאף אחד בחדר לא אמר את התוכנית. ושם, בין המפות, בחדרי חדרים, המלחמה כבר התחילה. הבוקר עלה מעל הרי המזרח, כמו להב שמחליק מתוך נדן. יואב לא דיבר הרבה, הוא רק סימן והצבא זז. שיירה ארוכה של אבק וברזל, צעדים קצובים, מגנים שנוגעים זה בזה בזמן ההליכה. כשהתקרב צבא דוד לרבת עמון, העיר נראתה מרחוק כמו מבצר בלתי חדיר. אבל יואב לא רץ מיד אל החומה, הוא עשה מה שצבאות מנוסים עושים. הוא עטף את העיר. הצבא נפרס מסביב לעיר כמו טבעת חנק, ולאט לאט, בלי להרעיש יותר מדי, חיילים ננעצו במקומם, יתדות הגנה ננעצו באדמה, אוהלים קמו, קשתים מצאו גבעות להתמקם עליהם,
והמצור התחיל להתיישב. בתוך העיר, חנון הסתכל מהחומה על הטבעת שנסגרה סביבו. הם חושבים שהם יכולים להפחיד אותנו, הוא אמר ליועציו בזמן שחייך. הוא שלח כוח קטן החוצה להדוף את צבא דוד בזמן שמתארגנים למצור. שערי העיר נפתחו, לוחמי רבת עמון יצאו בריצה ובצעקות של ביטחון, כמו גל של מים שמנסה להתיש סלע. אבל יואב חיכה להם. הוא נתן להם להתקרב, להתלהב, לחשוב שהם יצליחו להפתיע. ואז סגר עליהם מהצדדים. יואב דאג שלא יהיה טבח. זה היה רק שיעור קצר בכוחו של צבא דוד. הכוח של חנון נשבר מהר, והלוחמים נסוגו בבהלה אל השערים. השומרים טרקו את השער מאחוריהם, והשקט שנפל בעיר היה שקט כואב. בארמון, חנון התיישב בכיסאו כאילו לא קרה כלום, אבל העיניים שלו חיפשו תשובה. היועצים מיהרו למלא את החלל. זה כלום, אמר הראשון. דחפנו אותם פעם אחת, נמשיך לדחוף, שוב ושוב ונעשה את זה בחוכמה. יש לנו מספיק זמן, יש לנו מים, יש לנו שדות בתוך העיר. רבת עמון לא תיכנע בגלל טבעת של אוהלים. חנון הנהן לאט. הוא נתן לעצמו להאמין שזה בידיים שלו. הם לא ידעו שמה שהם רואים מול החומה הוא רק חצי מהסיפור. כי מחוץ לחומות העיר, חצי מצבא דוד פתאום נעלם מן העין. הם היו בדרך למקום שבני העיר סמכו עליו בלי לחשוב. מקום שנקרא עיר המים. סכר גדול שסיפק מים לתושבי רבת עמון ולשדותיהם. החיילים של דוד פרצו לעיר המים במהירות. לא היה זמן לקריאות קרב, רק נשימות קצרות וריצה כבדה. השומרים המקומיים ניסו להתארגן, אבל זה פשוט קרה מהר מדי. הישראלים עלו על העמדות, סגרו פתחים, תפסו את נקודות המפתח, ובתוך דקות, הקול היחיד שנשמע היה זרימה של מים. מים שהתחילו לזרום לכיוון הלא נכון, דואגים שהעיר תתייבש לאט, כמו נר שמתחיל להיחנק. השבועות עברו, ורבת עמון עדיין עומדת, עדיין מבוצרת, אבל משהו בעיר התחיל להשתנות. השדות התחילו להתייבש, והמבטים של האנשים התחילו להישבר בפינות. באותו לילה, חנון החליט להכות במקום שבו הוא חשב שהאויב חלש, בזמן השינה. כוח לוחמים יצא משערי העיר בחשיכה, הם נעו מהר ובשקט, כמו סכין שנעלמת בתוך החושך. הם התקרבו למחנה של יואב, ובאופק ראו מדורות, אוהלים, מיטות. התעוזה שלהם פעמה בליבם. יופי, הם ישנים, אמר חייל לחברו. הם החליקו בין האוהלים, מוכנים לתפוס גברים בלי נשק, בלי מגנים, אבל אז הם נעצרו. כי ליד המדורות לא היה אף אחד. האוהלים היו ריקים. המיטות היו מסודרות, אבל קרות. המחנה כולו היה כמו תפאורה שקטה. אחד ההמונים לחש, אני לא מבין, איפה הם? בלבול התחיל לטפס בליבם יחד עם הפחד, והם התחילו לסגת לעבר העיר באיטיות. אבל אז הנקיקים מסביב התעוררו. מתוך החשיכה יצאו חיילי דוד, כמו ים שמתרומם בלי הזהרה. ההמונים ניסו להתארגן למגננה, אבל הם כבר היו בתוך מלכודת. הקרב היה קצר, מבולגן וחנוק. הם הובסו, ומי ששרד רץ אל השער עם פחד בעיניים. בבוקר של המחרת, חנון עמד ליד חלון צר. היועצים נכנסו בפחד כמו אנשים שמנסים לא להרעיד את קולם. המתקפה הלילית נכשלה, אדוני. הם חיכו לנו, אמר אחד היועצים. גם היו עוד ניסיונות בשבועות האחרונים, ואיכשהו הם תמיד מוכנים, הוסיף יועץ אחר. חנון הסתובב אליהם לאט. לפחות יש לנו עוד אוכל ומים, נכון? הוא שאל. שתיקה רועמת בין היועצים. אדוני, הבארות מתייבשות, והשדות גם הם מתייבשים, השיב אחד היועצים. חנון לא אמר כלום, ופשוט חזר להסתכל מהחלון אל האופק. חודשים לאחר מכן, רבת עמון עוד עמדה, אבל העיר כבר לא עמדה על חומותיה, היא עמדה על עצבי תושביה. בתוך הסמטאות הצרות של העיר, אנשים רבו על קדים ריקים, במרפסות לחשו שמות של אשמים, בחצרות נשמעו צעקות, אבל דממה כשהחיילים של חנון הגיעו.
היו התקוממויות בהמון, דלתות שנפרצו, אבנים שנזרקו, אנשים שניסו למרוד, אבל נגררו חזרה על הצללים על ידי החיילים של חנון. חנון דאג לדכא כל ניצוץ של מרד, אבל כל ניצוץ שקיבה הדליק עוד 3. כי כשהעיר רעבה, היא לא מפחדת מהאויב שבחוץ, היא מתחילה לפחד מהמלך שבפנים. מחוץ לחומות, יואב עמד מול העיר כמו צייד מול טרף, והבין שהזמן הגיע. שליח יצא ממחנה יואב עם מכתב קצר בידו. למלכי דוד, העיר נשברת, אני קרוב לסיום. בוא, כדי שהניצחון יקרא על שמך. דוד מגיע. מרגלי הצבא של דוד עלה אבק כמו ענן שמכסה את השמש, ובמרכז השיירה איילי ניגוח כבדים, סולמות ארוכים, חבלים, כל כלי שאומר, היום הגיע. כשהם התקרבו, על החומות נשמעו קריאות פעלה. ההמונים רצו לעמדות, אבל הריצה שלהם הייתה איטית ועייפה. דוד הרים את ידו וצעק, עכשיו! הקשתים הישראלים התחילו לראות מטחים קצרים ומהירים לעבר החומות. קדימה, קדימה! נשמעו קריאות בין החיילים. אייל הניגוח התקדם אל השער. ההמונים למעלה ניסו לגלגל אבנים, ניסו לשפוך מים רותחים, אבל אפילו לזה לא היה להם מספיק. ואייל הניגוח פגע. השער רעד. העץ התחיל להיסדק כמו עצם חלולה. בכל מכה נשמע קול אחר מתוך העיר. לא קריאות מלחמה, אלא קריאות של פחד. באותו זמן, החיילים רצו עם הסולמות על הכתפיים תחת מטר חצים. הם הצמידו את הסולמות לחומה וחיילי דוד טיפסו במרץ, אחד אחרי השני, בלי לעצור. ועל ראש החומה התחילו הקרבות האמיתיים. מתחות מתנגשות, חיילים נדחפים אחורה. ההמונים ניסו להחזיק את הקו, אבל הם היו חלשים מרעב. חלק מהמגנים נלחמו עד הרגע האחרון, אבל האחרים, כשראו עוד ועוד סולמות עולים, הניחו את נשקם והתרחקו מהחומה כאילו היא לוהטת. ואז, קול חזק שלא שומעים פעמיים. שער העיר נשבר. אייל הניגוח פרץ פנימה וצבא ישראל זרם לתוך הרחובות. ההמונים ניסו ליצור קו הגנה ראשון ליד כיכר העיר. שורות קצרות עם חניתות, צעקות, מבטים פראיים. הישראלים התנגשו בהם כמו גל, מגן דוחף מגן, חניתות שנשברות, אבק עולה, חיילים צורכים מבעד לקסדות, אבל הכוח של העיר נשבר. החיילים של חנון התחילו לזרוק את נשקיהם בזה אחר זה, וחנון נשאר לבד עם הכתר, הכתר הזה שכבר לא שווה כלום. חנון הובא אל כיכר העיר והונח על ברכיו. דוד עמד מעליו עם שקט מסוכן בפניו. הוא דיבר באופן קצר וחד. כיבדתי את אביך, שלחתי אליך שליחים, מילים, לא חרבות, ואתה החזרת אותם מושפלים. הוא התכופף מעט, כדי שחנון נשמע את זה ברור. כשהשפלת אותם, דאגת להשפיל את עצמך. חנון נשם, רצה לומר משהו, אבל המילים שלו נתקעו. דוד התרומם, והקול שלו היה כמו פסק דין. עכשיו זה נגמר. רבת עמון שלנו. חרבות הונפו לאוויר, מגנים הוקשו זה בזה, חיילי דוד פצחו בצהלות ניצחון. דוד עלה על החומה, הוא עמד גבוה מעל העיר שנשברה, והביט אל הנוף המזרחי. בדיוק כמו החוק השלישי של ניוטון, לכל פעולה יש תגובה שווה ומנוגדת. כך גם בחיים וביחסים בין אנשים. כל מהלך שאתה עושה מפעיל כוח נגד, תגובה שתבוא אליך חזרה. לעתים בעוצמה דומה, אבל מכיוון שלא ציפית לו. כי מי שפועל רק לרגע, מייצר לעצמו את התגובה של מחר. בני ישראל ימשיכו ליישב ערים נוספות, אבל זה כבר סיפור ליום אחר.